שילמת 10 שקל, 100 שקל, עזרת למישהו, אח שלי נשארת חי. כמה כסף עולה חיים? כמה אנשים מוכנים לשלם על ניתוח בחול, שאולי יצליח? מישהו מבטיח שיצליח מהניתוח? יש מצב שהניתוח יצליח והחולה מת. מכירים את זה? בואי נראה איזה ניתוח, חבל על הזמן. נו, ואיך הוא? שמי עזור. מה? הלוויה בשעה 11. מה זה ניתוח? מה זה רופא? שמו אותך על השולחן, אך שלי אתה ביתליז. הגמרא אומרת, עלה כיוון שעלה האדם למיטה, לא לניתוח, עלה למיטה, גמרא מסכת שבת, כמו שעלה לגרדום. שומעים? שם יעזור. נפל תורה, חדד לסכינה. איך שמתחיל שעת הדין, הבן אדם נמצא בצרות, איך שאתה בבעיה, פותחים את הספרים, אתה בבעיות, אתה בצרות. מידת הדין מתוחה עליו. לא פשוט. זה לא בדיחות. אדם על שולחן הניתוחים, שהשם יצילנו, איזה זכויות הוא צריך. ואל תחשבו שזה מדובר על ניתוחים מסובכים. יש לי בשכונה מישהי, הלכה לעשות, אמא צעירה. ארבעים? 38? הלכה לעשות ניתוח קיצור קיבה, מתה בניתוח. קיצרו לה את החיים, לא את הקיבה. אז מה? מישהו יכול... מה זה? שם ירחם, שטות, בום, אין בן אדם. הלו, צדקה אחת מצילה אותך ממוות. יותר מי שעשה עשיר עם העני, עושה העני עם בעל הבית, עם העשיר. אתה עשית לו טובה, הוא עשה לך טובה שהוא לקח. בזכותו עד החיים. פתחו את הראש, רבותיי, בואו נפתח את השכל שלנו, נראה, כזו שבכל נשאף, לא מי שחייב לאף אחד. עזרת למישהו לחיות, אני אעזור לך לחיות. אני הזה לא יכול לחיות, נתת לו. בזכותו אתה חי. אומנם הוא חי בזכותך, אבל אתה תחיה בזכותו. צדקת עצים ומוות. כן. אז מה? כל אחד מאיתנו צריך ללמוד ולדעת מה שקרה לחבר שלך, יכול לקרוא גם לך. אז תסתכל עליו, כתוב בפסוק. אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך, לא תהיה לו כנושה. אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך. אומר חזל, מה זה את העני עמך? העני עמך, תרגיש שאתה כמו. אז אתה תוכל לעזור לו. אם אתה מסתכל עליו מלמעלה, מה הוא, אני, תעזור לו.